הגדלות הרמטכ"ל, שזה דבר שלא כתוב בשום חוק, ומצ'פר את הכיסים השמנים של כל מיני קצינים במילואים, זה הרבה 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 יותר כופל פי כמה וכמה וכמה את תקציב הזהות היהודית שלי. השרה סטרוק שאלה, האם זה נכון שיש טייסים שלא מסייעים לכוחות היבשה בשל סיבות מצפוניות? ראש אגף אסטרטגיה, האלוף אליעזר טולדנו, זעם כשאמר, בעיניי מדובר בשאלה נוראית. השרה סטרוק השיבה, אני יכולה לשאול מה שאני רוצה, אל תשפוט לי את השאלות. גברת סטרוק, אני א', טייס בחיל האוויר. מהבוקר של השביעי באוקטובר אני במילואים, אני שומר על האחים והאחיות שלי, בגאווה אבל גם בחרדה. בחרדה כי האמירות הבזויות שלך מלמדות בעיקר עלייך ועל מה שאת מנסה וממשיכה לעשות לעם ישראל, לפורר, להרעיל, להסיט ולהסניא. ואנחנו סיימנו עם זה, סיימנו איתכם, את האחדות של שדה הקרב, אנחנו לא נשכח. אנחנו כבר 3 חודשים נלחמים עם כוחות הקרקע, אנחנו נלחמים עבור עם ישראל, ואנחנו נמשיך לזכור שכולנו אוהבים את ישראל, אנחנו אוהבים אחד את השני. אבל אנחנו פחות אוהבים אתכם, ואנחנו פחות סומכים עליכם המנהיגים. ועוד מעט אנחנו נלך הביתה. אנחנו נלך הביתה ונדאג שגם אתם תעשו את אותו הדבר.